אני רוצה לספר לכם על כלי מאוד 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 מיוחד, שבעצם תפס לי את העין. זה M4 מחברת KWA, אוקיי? שהוא בעצם על גז, כל המערכת שלו על גז. אהלן חברים יקרים, מה שלומכם? כאן איתכם עמנואל מחברת שוט פוינט, המועדון האיירסופט הגדול בדרום. הכלי הזה מיועד לאנשים של שירות הביטחון שבעצם רוצים לעשות אימון בלשביות או אימון יבש מסוים ורוצים לתת את ההמחשה של כלי ירי אמיתי. אז ככה, התכונות הטכניות של הכלי הזה בעצם, הוא כל המערכת שלו על גז, בנויה על גז בלבד. אנחנו תכף ניגע בכל מיני סוגי גז וטווחי ירי. זה נע בין 50 מטר ל-70 מטר, תלוי בגז שאתם בעצם מכניסים לתוך המחסנית הזאת. אוקיי? ובנוסף לכך, הכלי עצמו שוקל יחד עם המחסנית שאנחנו מכניסים בהכנס, הכלי הזה שוקל 2 קילו 860 גרם. להבדיל מכלי אמיתי שהוא שוקל 3 קילו 36 גרם. זאת אומרת שהתכונה הטכנית, אתם יכולים להתאמן ולא תבדילו בהבדל. ה-FPS של הכלי הזה עם גרין גז הוא 410 FPS בסך הכל. אוקיי, אז ככה, דגשי הבטיחות והאחסנה של הכלי הזה צריך לשמור אותו אחרי שימוש במקום סגור, כמו תיק למשל, או מזוודה מיוחדת לכלים, כמו אמיתיים בדיוק. זאת אומרת, כמו שאתם רואים, בית הבליעה פה צריך להישאר נקי מחול או מכל לכלוך אחר. אוקיי? דגשים מסוימים, מחסנית וגז, אתם שומרים בין טמפרטורת חדר בלבד. מה חשוב בעצם לדעת כשאתם באים לרכוש כלי כזה או מתעניינים בכלי כזה? פקטור מאוד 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 משמעותי על מנת לא לפספס את זה. לראות, לבדוק ממש ליד המוכר, לא משנה באיזה מועדון אתם. לשים את הגז, לנסות לשים את זה בדיוק לפין הזה כמו שאתם רואים פה. במידה ושמתם את הגז, התחלתם למלא ואין בריחת גז, אז מצוין. המצב של הכלי הזה או של המחסנית מצוינים. לשים דגשים, אם אתם מסתכלים בתוך בית הבליעה, אם אתם תשימו לב, יש טיפה שמן שאתם רואים. זאת אומרת, הגומיות לא יבשות, והכלי כן שמור במחסן בתנאים טובים לכלי. אפשר להרכיב על הכלי כל מיני אקססוריז מסוימים שבעצם יעשה לו פיצ'רים מגניבים, שיביא אותו למצב שאתם בעצם חולמים על כלי וחלמתם ואתם מוציאים אותו לפועל. איך אנחנו עושים את זה? יש לכם פה מדפסים. הנה, אני אראה לכם את זה. יש לכם מדפסים מכל מיני כיוונים, 4 כיוונים. זאת אומרת, אתם יכולים להרכיב פה ידית הסתערות, אם אתם רוצים פנס או לייזר, למרות שהלייזר אסור במשחקי איירסופט, אבל אם בא לכם, אתם יכולים להרכיב. כל החלק העליון, עכשיו אנחנו נפרק אותו, אני אראה לכם באיזה קלות אפשר להחליף, אם אתם רוצים סקופ, רדות וכן הלאה, כל מיני אקססוריז מסוימים, הוא מאוד קל לטיפול ונוח. זה מה שבאמת אני אהבתי כשראיתי את הכלי הזה, שיש לו באמת מקומות לאחסון של כל מיני אביזרים מסוימים. אגב, יש לכם בצד השני פה, זה דגם שהוא טקטי. איך אתם מזהים בעצם דגם טקטי? שיש לכם את איפה שהתופסן של החגורה, הוא מגיע מהצד בעצם ולא מלמטה. אוקיי? זה מאוד חשוב שאם אתם באים רצים, או הכלי עליכם עם חגורה, אז החגורה בעצם מגיעה מהצד. בטח שאלתם את עצמכם, איך אפשר לשמור על הכלי לאורך זמן מהרגיל? אז יש לנו תשובה ממש פשוטה בשביל זה. כל הכלי גז הוא בעצם מתכת, ברזל, אלומיניום, תלוי איזה כלים אתם קונים. זה פשוט וקל. אנחנו לוקחים ספרי שהוא נמכר בכל מקום, לא משנה איפה אתם רוצים, אתם יכולים לרכוש אותו, בטמבוריה למשל ליד הבית, אבל הספרי עצמו אמור להיות סיליקון, אוקיי? לא זזקל ולא כלום, רק סיליקון. אתם מתיזים בסך הכל בצורה כזאת בנערים, מתיזים לתוך בית הבליעה, אוקיי? טיפ-טיפה. ונותנים לו בעצם לעמוד ככה, אוקיי? זה מאוד חשוב. זה בסך הכל, זה מה שהכלי אוהב. אם במידה נפל לכם לתוך חול או דברים כאלה, פנו ישר למועדון הכי קרוב, אל תמשיכו להשתמש בכלי כי צריך לנקות אותו. חברים יקרים, אם אהבתם, שימו לייק על מנת לא לפספס את הסרטון הבא שאנחנו הולכים לדבר בעצם על כל הנושאים שמעניינים אתכם. אז תעשו שייר, תשתפו את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות מסוימות, תיתנו תגובה למטה, נשמח לענות. אני והצוות שלי עומדים כאן לרשותכם לכל שאלה, לכל תיקון, לכל הזמנה. וחברים יקרים, אני מזמין אתכם באמת להתנסות בכלי הזה בסניף שלנו בחיטה 1 סינמה סיטי באר שבע. אנחנו מחכים לכם כאן על מנת לבדוק את הכלי ביחד.